היום לכתוב, ולכן זה יכול להיות ממש נחמד. בגדול די כתבנו את רובו היום. כאילו בגדול כתבנו את השיר הזה היום בבוקר, ואנחנו מנגנים לכם אותו היום בערב. כן, אז זה ממש יכול להיות מגניב אם זה יהיה ביוטיוב. מה, זה לא מגניב? סופר מגניב. תחשבו, היינו בלר. שומעים כאילו... תשמעו שיר שכתבנו היום, ואז כזה... ואז אתם שומעים את השיר, אתם אומרים בוא נה זה מגניב, ואז אתם כזה, שנתיים אחרי זה, לא מגניב? אז זה כזה. זה כזה. חברי להקה שלי עושים לי מבטים פה. ניפגש בשוני. ניפגש עם כולם פה בשוני שנתיים. לא, האמת, no disrespect לנונו, אנחנו אוהבים את נונו, כאילו, גם נולדה בבית ספר שלנו. מה, באמת? זה האמת, אחי. Yeah.
יש, תודה. זה שיר של איזה רבע שעה.